אביאלה, אני אגיד לך את זה דוגרי. אני נמשך אליך. יש בך משהו גרוטסקי, את אישה חזקה כמו רובה על קרמיקה פורצלן, וזה עושה לי את זה בטירוף. אני רק חוזר מחר מטיול שורשים במדגסקר ואנחנו מזדיינים. מה, נפתלי, מה קורה? יואו, משה, קונספירציה, זהו, הלך הדי. בסדר, משה, חייב לזוז. מה החיפזון? הבאתי כדור. משה, אין לך כדור ביד, אל תעשה מני צחוק כמו בפעם הקודמת, שיחקנו 3 שעות מתקות, בלי מתקות. אז מה, אתה מתבאס עליי שניצחתי? לא מתבאס. אגב, תכיר, משה, זו אביאלה שורש בת זוגתי. בת זוג, בת זונה. מה רוצה לך? משה, תעשה לי טובה, אל תתחיל עם הקונספירציות. מה היא יכולה לרצות? כולה ביקשה ממני חברות. על סמך מה היא ביקשה ממך חברות? לא הבנתי. עשיתי לה טובה, סקמח מהמתנס לפה, היא תאהבה בי. נשמע חשוד לאללה. משה, אתה חייב להפסיק עם הקונספירציות האלה. כרגע אני ואביאלה מתכננים את המשגל שלנו לאור ירח. עכשיו נופל לי הסימון החשוד פה. בת זונה, אני רוצח אותה. אני רוצח אותה. משה, אתה חייב להפסיק לישון בערובה. תקשיב, נפתלי, שלא יצא מצב שעכשיו אתם הולכים להשתגל לאור ירח. אתם מגיעים לשם עם ערימת הראש שלה ועושה קולות של זאב. קולות, משה? כן. ברגע שהיא הופכת לזאב, אתה הופך הכיפה שלך לכיפה אדומה. כיפה אדומה, משה? כן, היא גם תאכל את סבתא שלך. ואני לא רוצה שהיא תאכל את סבתא שלי. אז תגיד לה. יא, אביאלה, אני מאוד קשור לסבתא שלי. היא לימדה אותי לעשות ככה עם הראש. נכון, נכון. תגיד לה, נפתלי, תגיד לה. אביאלה, את לא באה לי טוב. בטח, תגיד לה. אני לא בנוי לקשר. מה זה בכלל לא? תגיד לה, נו. אביאלה, שם עלייך זין. כן, יופי. תבצים על הראש, כל החבילה קומפלט, אבל לא בקטע מיני. כל הכבוד, נפתלי. כל הכבוד, אין עליך.